מאוד מאוד מתלהבים ובצדק מאנשים שמתו על קידוש השם. הרי זו מדרגה שאין למעלה ממנה. האדם זכה למות על קידוש השם, מסר את חייו ובכל נפשך, מידה שרבי עקיבא נחשף אליה. דבר גדול ועצוב. אז אנשים מתפעלים מהדבר הזה, ובצדק, שזה באמת דבר עצום. אדם מוסר את כל מה שיש לו למען הקדוש ברוך הוא, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך בשני יצריך. לא כתוב לבך, לבבך, בכל נפשך, אפילו נוטל נשמתך, שזה למות על קידוש השם, בכל מאודיך. שתי פירושים בחז"ל, או מכל מידה ומידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה ובין מידת פורענות, ומודה לו במאוד מאוד, או בכל מאודיך בכל ממונך. זו מעלה גדולה ועצומה. אבל רבותיי, דעו לכם, צריכים לדעת באמת לעשות חשבון, מה יותר גדול? האם אדם שמת על קידוש השם, או אחד שחי על קידושת השם? ואני אסביר. למות על קידוש השם פירושו של דבר, בגוי מבקש להעביר את האדם על דתו ועל דעתו, אומר לו, או שאתה עובד לפסל או שאני הורג אותך, או שאתה מחלל את השבת ואני הורג אותך, אם לא אני הורג אותך. ואם זה בשעת גזירת מלכות, כדברי הגמרא במסכת סנהדרין, אפילו הרקת דמסנה, זאת אומרת הרקת דמסנה, אפילו השרוך של הנעליים אומר לך לשנות את הקשירה של הנעליים, מקשירה של יהודים לסוג קשירה של גויים, על זה גם אתה נהרג. למה? זה שעת גזירת מלכות, ופה מתכוונים להעביר אותך על דת, ופה אתה מצווה למסור נפש. פילי פלאות. זאת אומרת רבותיי, שיש ציווי מהבורא יתברך, שהאדם צריך למסור עצמו על קדושת השם. אבל באמת למות על קידוש השם זה דבר גדול. יש בפרשת השבוע שלנו, התחילו המכות במצרים, דם צפרדע הכינים, שבע המכות בפרשה הזאת ועוד שלושה בפרשת בוא, פרשה הבאה, כן? ואחד המכות שהיו שם במצרים זו מכת צפרדע. מכת צפרדע זו מכה קשה מאוד. כל מכה שהייתה במצרים הייתה קשה ביותר. תדעו לכם שיש דבר שנקרא פפירוס. מי שלא יודע מה זה פפירוס, פפירוס זה אבנים שהמצרים כתבו עליהם בכתב חרטומי מצרים. הם כתבו שם את כל מה שעבר עליהם בתקופת המכות. לא ידעו לקרוא את זה עד שפענחו את זה. ורבותיי, מתארים שם סבל נורא והיום בכל מכה. סבל נורא והיום. כל מצרים הייתה מרוסקת. תראו לעצמכם רבותיי, ארץ מצרים היא ארץ יפה מאוד. כגן השם, כארץ מצרים. מצרים זה אחד המקומות היפים ביותר באותה תקופה. והנה רבותיי, מה קורה? דם. אתם יודעים מה זה כל מצרים דם? זה לא מים אדומים, זה דם ממש. סבל שלא יתואר, לא לשתות, לא להתקלח, לא לרחוץ את המים, כלום, הכל דם. הייתה מרסקת אותם. אנשים חושבים צפרדעים, מה צפרדע כבר עושה? מיליארדים של צפרדעים מהרעש אתה מת. שלא לדבר על זה שהם היו הורגים מצרים. צפרדע הורגת בני אדם? קודם כל תדעו לכם שיש בעולם צפרדעים ארסיות, שהם אפילו לפעמים יותר גרועות מנחש ארסי. קטנות ביותר, ממש לא גדולות. אבל הצפרדעים שהיו במצרים כתוב בתהילים, צפרדע ותשחיתם. אומר מדס מזה ותשחיתם, הם הולכים לשירותים, יושבים, הצפרדע קופצת ותולשת להם את המעיים. שמעתם? אנשים בשירותים נשארים מתים. פותחים את הדלת וראים אותו ככה. והוא הלך. צפרדע לקחה אותו סיבוב. אתם יודעים על מה אני מדבר? שלא לדבר על מה שכותב דרגום נתן בן עוזיאל, שהוא אומר, צפרדע היינו קרקודיל. מה זה קרקודיל, מי יודע? תנין. איזה גודל תנין? 5 מטר?
תארו לעצמכם שאחד כזה עושה קרעה, רק את הקרעה שלו, איזה רעש זה, ואוי ואוי, אם אחד כזה תופס אותך. המדרש מצוין שהם היו ענקיות, ענקיות. על כל פנים רבותיי, גם אם נלך לפי המדרש שאומר שהם היו בגודל, כל צפרדעי היה בגודל של אווז, תראו לעצמכם איך זה נראה. אבל רבותיי, תדעו לכם, מכת צפרדעי היא לימדה אותנו הרבה. מה היא לימדה אותנו? הגמרא מספרת על נבוכדנצר הרשע. אצל נבוכדנצר הרשע, מי שלא יודע, אחרי הגלות, אחרי חורבן ירושלים, חורבן בית שני, עם ישראל גלו לבבל. על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו וזוכנו את ציון. זה מדובר על הגלות הזו, שהם יצאו מחורבן ירושלים, ירמיה הלך איתם, וכשהם הגיעו לשם הם התחילו לבכות שירמיה לא יעזוב אותם. ירמיה רצה לחזור לירושלים, אל תעזוב אותנו. על נערות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. אמר להם ירמיה, עכשיו אתם בוכים, חייכם. אם הייתם בוכים פעם אחת כשאני התראתי בכם לא לעשות עבירות, לא הייתם צריכים להיות פה. עכשיו נזכרתי לבכות זה מאוחר. ירמיה חזר לירושלים ורבותיי לקחו לשם את החרש והמסגר. מי שלא יודע מה זה חרש והמסגר, זה לא חרש ולא מסגר. החרש והמסגר אומרת הגמרא שכיוון שהיה פותח את הפה שלו בתורה כונמניים חרשים, יעני אתה לא מבין כלום, מרוב שהם היו גיונים. המסגר, שאם הוא היה סוגר, אומר לך אני לא מבין, אף אחד לא יכול לפתוח. אם הוא לא מבין, אף אחד לא מבין. אנשים ענקים בתורה. כולם הולכים לגלות. מגיעים לאן? לבבל. מי שם? נבוכדנצר, נבוכד. כד, מרובע. אתם יודעים מה זה מרובע? כמו פרעה. אותו רוחב, אותו גובה. טלוויזיה מהלכת. ראיתם פעם טלוויזיה הולכת? זה היה נבוכדנצר. מי שהיה רואה אותו, היה מת לצחוק. אבל מי שראה נבוכדנצר פעם אחת וצחק, מת. הוא חזר לצורך עוד במקום. הוא היה אכזרי ברמות שאין דברים כאלה. היה מלך עריץ, אי אפשר לתפוס. נבוכדנצר? הסירב לא פתח ביתה. מי שנכנס לכלא בחיים לא יוצא. אין חנינה, אין חנינה, הוא לא מכיר אף אחד. מתים בתוך הכלא. אם הוא עובר ברחוב, מישהו צחק, לא משנה על מה. צחקת עליי, הורג אותו. תראו לעצמכם שבזמן נבוכדנצר אנשים לא חייכו. אדם העריץ ברמות שתפס, אין לו תפסות בכלל. מי שלא יודע, סדאם חוסיין, יימח שמו, זה הנבל הזה מבגדד, הוא אמר שהוא גלגול של סדאם חוסיין, שהוא גלגול של נבוכדנצר. מי שהסתכל קצת עליו, ראה את האכזריות שלו, דומה לנבוכדנצר, מטורף. נבוכדנצר הרג את הקרובים שלו, הוא הרג את החתנים שלו, זה סדאם חוסיין, הוא הרג... אין, טעות קטנה, אין מה לדבר בכלל, הבן אדם נעלם. מי שזוכר, סדאם חוסיין, מי שהסגיר אותו בסוף לאמריקאים, מי זה היה? הבן שלו. הם הכריזו עליו פרס. אז הבן שלו אמר, פרס כזה גדול, מה אני צריך אותו? נתן להם אותו, ואמר, חבל שאין לו עוד אבא. היה מרוויח עוד כסף. היה מוכן שיהיה לו 4 אבות נזיקין, היה הרבה כסף. החמור הזה שאלו אותו, רבותיי, תשמעו טוב, שאלו אותו, מה הוא מבקש? כל כך הזכיר לי את פרעה. מה הוא מבקש? בקשה האחרונה לפני שהוא מת. אתם יודעים מה הוא ביקש? לפה עם שער מבקבוק קולה. אני אשאל אתכם שאלה, בן אדם שיודע שהוא הולך למות, עוד רגע תולים אותו, גם אם אני אביא לך שוארמה, לא יודע מה, אתה מסוגל לאכול? יש לך תאבון? רבותיי, הבן אדם אכל את השוארמה, תפס את המטען צינור הזה, הוא לא עש, הוא מבסוט, יוצא קולה, לא מעניין אותו כלום! חיית טרף! רבותיי, הלב שלהם זה לא לב, זה מפלצות. אין פה, תפתח פה, לא תמצא לב. לא תמצא לב. אתם יודעים, המדרש אומר, בפרשת בשלח, המדרש אומר, כבד לב פרעה מעין לשלח את העם. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל, לאריה, ביער, האריה, יש לו ממלכה, הוא המלך. עכשיו הוא, יום אחד קרא לכל החיות ואמר, אני צריך לעשות ישיבת חירום דחופה. מה קרה, אדוני המלך? כן, הגענו. אמר, קופה של הממלכה ריקה. חייבים לטקס את צייך, אנחנו מלאים את הקופה שלנו. כל אחד נתן עצה, זה אמר נעשה ככה, זה אמר נעשה ככה, כל שטויות. השועל יושב בשקט. חיכה לסוף. אמר אדוני המלך, שמעת מה הם אמרו? תעזוב אותם, עכשיו תשמע מה אני אומר. אני הפיקח של החיות, עכשיו תקשיב לי. כן, מהי הצעתך? אמר אדוני המלך, יש פה מעבורת, יש פה מעבר, יש פה גשר. הגשר הזה עוברים עליו מעל הנהר. מהיום נעשה חוק. מי שעובר בגשר צריך לשלם, קח איקס כסף. ככה, כל פעם נאסוף את הכסף, הקופה תתמלא. אריה אמר, יפה מאוד, אבל למי ניתן לשמור על הדבר הזה? חתול לשמור את החלב? ישים את זה בכיס שלו. אמר לו, המלך, גם על זה חשבתי. כל זמן שדיברת איתם, חשבתי על הכל. תכננתי תכנות תוכנית מסודרת. אמר לו, מה?
אמרנו, אנחנו ניקח את החמור. זה חמר, לא מבין כלום. הוא לא יגנוב, הוא ישר, חמור הוא נאמן, ישר. חוכמו. אמר לו, וואלה, איזה רעיון, כל הכבוד, יאללה, צא לדרך. שמו שם את החמור, אמר לו, תקשיב, מי שבא, לא משנה מי זה, אבא שלך, סבא שלך, דוד שלך, אמא שלך, אח שלך, משנה. טוב. כל מי שהיה עובר החמור, עושה לו, לא נותן לעבור, צריך זוגיה. נותן לו צעקה, והוא רק מהאוזן נהיה לו חור, אבל כך, לך. כולם משלמים, כולם עוברים לפניו כבני מירון. יום אחד, הקופה מתמלאת, המלך אומר לשועל, בואי נעתה, יש לך תיכת שועל, אין עליך. יום אחד האריה בעצמו עובר את הגשר, החומר עושה לו, אומר, דגיד, אתה מטומטם? זוז, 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 אני המלך, מה אתה דפוק? זוז. אמר לו, מלך, למך, לי אמרו, מי עובר משלם? אין עבור, אתה לא משלם, אתה לא עובר. זוז. נתן לו צעקה עוד פעם. אמרו להם, מטומטם, עשית לחור באוזר, אני שגע אותי. עוד רגע זה יהיה בלתי הפיך, אני גומר עליך. תן לי לעבור. אנא לה חילק ולה בילק ידענה, מי שעובר פה משלם. המלך אומר, בוא נה, תראה, אתה הגעת ליד פה, כדאי לך לזוז. אני אומר לך, זה רגע לפני הסוף. אתה לא עובר. חמור. בא אריה, נתן לו צ'פחה אחת בצוואר, במפרקת, וטרף זרוע אף קודקוד, פירק לו את המפרקת. החמור על הרצפה מתבוזס בדמו, והמלך קם בחמתון בגינת משתי היין, ויצא לגינת הביתן לשום אוויר, כמנובל כזה חרשע, חצוף, מורד במלכות. איזה? הולך עכשיו השועל, שומע רעש. אדוני המלך, מה קרה? היה שומר טוב, אבל יותר מדי טוב, שוגע לגמרי, גם לי לא נותן לעבור. זה לא נורמלי, הייתי הורג אותו, רציתי להרוג אותו, שיזוז, לא זה, פירקתי אותו. נובל זה. המלך אומר לו, תקשיב טוב, אני רעב. תפתח אותו, תכין את הנתחים, את הראש ואת הפדר, את הכל, אני עוד מעט בא לאכול. תכין. אני הולך לעשות סיבוב, להירגע מעצבים במשוגע הזה, שאני אבוא שקודם מוכן. לך, אדוני המלך, לך. זה פותח את הבטן של החמור, יודעים, חורף. אתה פותח את הבטן, הכל עולה ידים, זה חם. רואה, כבד, לב, מעיים, ריאות, כליות, הוא מסתכל על הלב של החמור, איזה לב, עולה ידים, מת לאכול. אני מת לאכול, אני חייב לאכול את זה. אבל אם אני אוכל, המלך יאכל אותי? מה אני עושה? הרעתי דאג, אני אוכל. אני חכם, אני כבר אברח את המלך. תפס את הלב, אכל, אין דברים כאלה, חבל שאין לו ארבע לבבות. אכל, אכל, ניקה את עצמו יפה, הלך למים, ועומד שם, מסדר את הכל ככה, והאריה מגיע. כן, אדוני השועל, זוז, תן לי לאכול. תגיד לי, מה אתה חושב שאני מטומטם? איפה הלב? לב? מה, הוא לא פה? אל תשחק לי אותו, איפה הלב? אדוני המלך, אני הבנתי. תראה, הכבד שלו גדול, לא היה לו לב. למה אתה תראה הוא התנהג אליך, לא היה לו לב. אם היה לו לב, הוא היה מתנהג ככה. אתה רואה, הכבד גדול זה במקום הלב. גדל לו הכבד, והלב נכנס לו בתוך הכבד. אומר, אני חושב, זה כבד לב פרעה. אין לו לב, יש לו רק כבד. יש אנשים שלהם כבד, אין להם לב. אתה מדבר איתו, אין לי מי לדבר. אתה רואה, אנשים לא יכולים לראות בן אדם שמצליח, לא יכולים. ארחלים, בפרט אם הוא דתי וגם ספרדי, זה חייב מיטה. איך אתה מצליח? זה גם ספרדי וגם דתי. חייב מיטה פעמיים. אוי ווי, אוי ווי, רבותיי. איי, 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 מי שהיה לו ספק מה קורה למעלה בבגץ, קיבל תשובה. קיבלת תשובה, שם אין לב. שם כבד לפרעה. שם אין לב. שם אין כלום, רבותיי. כלום, עוד ועוד כלום ועוד כלום. שופטים? מה הולך כאן? מה הולך כאן? אבל רבותיי, תדעו לכם, לא יעזר להם שום דבר. מה שהם לא יעשו ומה שהם כן יעשו, הקדוש ברוך הוא יש לו את המערכת שלו איך לסדר את העולם. אנחנו לא נשאלים לא על זה ולא על זה. אנחנו נשאלים על מאמרו של מי שאמר והיה העולם.
כל אלה שיפרירו בדרך, הם יטוטו לצדדים, לאט לאט. מה אתם חושבים? לפני שבוע בדיוק עשו סרטון שאהרון ברק מניח תפילין. מאוד מעניין העיתוי, אתם יודעים, חשבתי על זה. למה דווקא כאן לפני שבוע, בחיים לא ראו אותו מניח תפילין? הוא לא הניח בחיים שלו תפילין. ברוך אתה, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע מה אומרים. בן אדם לא יודע, בגיל 70, לא יודע איך לברך על תפילין, לא יודע איך אומרים שמה ישראל, הוא לא יודע. את הפסוק של עם ישראל שמתים איתו וצועקים, שמה ישראל קופצים לאש, הוא לא יודע. הוא יודע חוקים של אוטומנים ושל טורקים. למה דווקא בשבוע שעבר הוא הניח תפילין? אתם יודעים למה? זה לא סתם. הכל פוליטי. תראו, גם אני יהודי. מה, אני לא, מה הדתיים, אתם חושבים שהם ימצאו את... גם אני מניח תפילין. אתם מאמינים בתפילין שלו? אני לא. מי שמאמין בתפילין של אחד כזה שדורך על כל התורה, חסר לו מוח בקודקודו. האנשים האלה, רבותיי, בנויים רק בצורה אחת. חד סטרית, לא תורה, לא מצוות, לא קשור לבורא יתברך. תכתבו לכם על קרן השור שלכם חלק בלא ישראל. זהו זה. שווה לפרו. ספרדים הגיעו למצרים, נכון? חנניה, מישאל ועזריה היו בתוך אלה שירדו עם החרש והמסגר לבבל, אצל מלך בבל, הם היו ילדים. דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. הם מגיעים לשמה, נבוכדנצר מדבר איתם, רואה את החוכמה שלהם, מתלהב מהם, מתפעל מהמד מאוד. הם באים, עכשיו מאכילים אותם, כל הילדים שם היו בתוך פנימייה אחת, אצל נבוכדנצר, ונותנים להם לאכול. מה נותנים להם לאכול אצל נבוכדנצר? קוטלי דחזירה, קוטלי חזיר. חנניה, מישאל ועזריה אכלו קוטלי חזיר, חלומות בלילה. קראו לזה שממונה על האוכל, אמרו לו, תקשיב טוב, תעשה טובה, אנחנו יהודים. בוקר טוב, חידשתם לי, כולם פה יהודים. אמרו לו, לא, אנחנו שומרים מאוד מאוד, אנחנו לא נאכל את האוכל הזה. אנחנו מבקשים לך, תעשה לנו אורז. תעשה לנו אורז, זרעונים, אורז, אפונה, עדשים, תעשה לנו את זה. אמר להם, אתם השתגעתם? כל הילדים יאכלו בשר, יראו חזקים, אתכם נבוכדנצר יראה חלשים. נבוכדנצר לא שואל למה. למה זה אין ראש? מה זה שעושה שהראש שלי יעוף? אמרו לו, תעשה ניסיון. תן לנו שבוע לאכול את האוכל הזה, ותראה איך אנחנו נראים. בשבוע לא יקרה כלום. בוא נראה. אחרי שבוע אומר הפסוק שהמראה שלהם היה יותר יפה מכל הילדים. אז אותו האיש הסכים להמשיך לתת להם לאכול. והם היו אוכלים כל הזמן רק זרעונים. לא נגעו בבשר שנים. נבוכדנצר אמרו שאבא אותם לכל אחד נתן שם. שדרך, מישך, עבד, נגו. כל אחד קרא לו שם. וכך הם גדלו בבית נבוכדנצר והיו יועצים שלו והוא היה משתעשע בחוכמה שלהם פעילי פלאות. יום אחד רבותיי נבוכדנצר מוציא צו מלכותי. עשו אנדרטה בצורה של נבוכדנצר, פסל. בפסל הזה לקחו שם המפורש מבית המקדש, שמו אותו מתחת ללשון של הפסל הזה. והפסל היה צועק, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ככה, על ידי שם המפורש הם שמו לו. פסל גבוה מאוד, ונבוכדנצר הוציא צו מלכותי. יש שעה ביום שאנחנו יהיה נגנים, להקה גדולה של נגנים, כינורות, חלילים, חצוצרות, כשהם ינגנו, כולם חייבים להשתחוות לצלם. ובאותו רגע שהם ינגנו, הפסל יצעק אל אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. חנניה, מישאל ועזריה לא ידעו מה לעשות. משתחוות לפסל, לא משתחוות לפסל. אם משתחוו, זו עבירה. לא להשתחוות. נבוכדנצר עשה כבשן האש, מי שלא ישתחווה לפסל, קחו אותו לכבשן האש. היה להם ספק. אבל, אומרים את התוספות, מה הספק שלהם? זאת אומרת, זה גזירת מלך, זה עבודה זרה, צריך למות. מה העניין? מה הולך? מה המחשבה? אומרים את התוספות, מכיוון שזה לא היה בשביל להעביר עמדת, וזה לא היה בכלל בשם עבודה זרה, אלא זה היה לשם להשתחוות לנבוכדנצר, לצלם שלו להראות שהוא גדול, ממילא זה לא היה ממש איסור. אבל הם בכל זאת רצו לקדש שם שמיים. אז הם הלכו, שאלו את יהושע הכהן הגדול, תגיד, אתה יכול לעשות עליית נשמה, ותשאל בשמיים, אם יעשו לנו נס, שזרקו את אותנו לאש, ואנחנו נצא מכבשן האש. אמר להם טוב. יהושע הכהן הגדול אמר שם השם, מפורש, עלה, שאל שאלה. אמרו לו תקשיב טוב. עושים להם נס, אבל אתה אל תגיד להם שעושים להם נס. תגיד להם אין נס. למה אם תגיד להם שעושים להם נס,
אז הם קפצו לאש בשביל נס, שימסרו נפש. ירד למטה, אמר להם, אמרו בשמיים אין נס, נגמר החלב. יש קפה שחור. אתם רוצים? טוב. אין ניסים? אין ניסים. מה עושים? אומרת הגמרא, נשאו חנניה, מישאל ועזריה, קל וחומר בעצמה מצפרדעים שבמצרים. מה קל וחומר? ומה הצפרדעים הללו שהן מצווים? יש להם תורה לצפרדעים? אין להם תורה. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מה אמר? אמר שהצפרדעים יבואו למצרים בך ובעמך ובתנוריך ובשערותיך ובחדר משכביך. אבל אתה צפרדע יכלה לבחור איפה שהיא רוצה להיות. אני אם הייתי צפרדע הייתי הולך למיטה של פרעה, חדר משכביך. על הצפרדע, קווה, קווה, אתה על המיטה של פרעה. מצרי שותה מים, שותה מים, בתוך הבטן נהפך לו צפרדעים. מדבר עם חבר שלו, מה נשמע? אתם יודעים מה זה? מטורפים, אי אפשר לדבר, אי אפשר לדבר, מטורף. אתה הולך, דורך על צפרדעים, שוכב על המיטה על צפרדעים. נותן ביס בלחם, משערותיך, מה זה משערותיך? בצק. נותן ביס בלחם, צפרדע עשה לך, קוקו. אתם מתכנים לצלכם איזה חיים? ויש עוד צפרדעים שאיפה הם? חיל האש, כנסו לתנור. כנסים לתנור, מתים, נשרפים. אמרו חנניה ומישאל ועזריה, תראה, היו צפרדעים שהכנסו לאש, נכון? למה? הם יכולים לבחור לשבת על המיטה של פרעה. ובכל זאת הכנסו לאש, למה? כדי לקדש את שמו של הבורא. ומה הצפרדעים הללו שאינם מצווים, עשו כך, אנו, שמצווים על אחת כמה וכמה, נכנסים לאש, אין בעיה. והנה חנניה ומישאל ועזריה, רבותיי עומדים, והנה רבותיי, נשמע את התזמורת מנגנת, איזה חלילים, איזה כינורות, איזה מצילתיים, איזה נבלים, השתבח שמו לעד. והנה רבותיי, הפסל צועק, אלה! חנניה, כולם משתחווים? חנניה ומישאל ועזריה נשארים לעמוד. עליהם נאמר, זאת קומתך דמתה לתמר. ראיתם תמר עומד לא זז? לא זזים. באו למלך, אמרו לו, נבוכדנצר! מרדו בך יהודה! בוא'נה, היהודים האלה מרדו בך, אלה אתה אוהב אותם, מה חנניה ומישאל ועזריה? הם לא השתחוו. דניאל לא היה שם באותה זמן. הוא הלך שם על העצמות, מה שהגמרא מספרת, לא משנה. שלושתם היו שם. מה קרה? הם לא השתחוו. היה לו צער גדול. הוא אהב אותם אהבת נפש. אבל אין לו ברירה, זה גזרת מלכות. תביאו אותם לכבשן האש. לקחו אותם לכבשן האש, זרקו אותם לכבשן האש, את שלושתם. ומה קרה? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו בהתהלל עד עשה להם נס, והגדיח מבפנים ומבחוץ, וצינן מבפנים. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, זה מובא בגמרא, מובא גם במדרש תנחומא. אומרת הגמרא, מסכת פסחים, בשעה שזרק נמרוד הרשע את אברהם אבינו לכבשן האש, בא מיכאל ואמר לקדוש ברוך הוא, תן לי רשות וירד להצילו. אמר לו, לא, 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 אתה לא. כיוון שהוא יחיד בעולמו, אברהם הוא יחיד בעולמו, הוא דתי יחיד בעולם, ריש המים יחיד. ואני יחיד בעולמי, נהיה לי יחיד להציל את היחיד. אבל בגלל שאתה ביקשת, אני אתן לך להציל מזרעו, חנניה, מישאל ועזריה, אתה תלך להציל אותם. והנה רבותיי מיכאל, סליחה, גבריאל, המלאך גבריאל יורד להציל. יורד למטה, מקדיח מבחוץ ומצנן מבפנים. זאת אומרת, מי שעומד ליד המדורה נשרף, והם בפנים, עשה להם שם הגן עם עצים, ממש פארק, והם מסתובבים בפנים, חץ בנקיון כפיי וסובת מזבחך אדוני. או, שענה, או, שענה. אלה מבחוץ מסתכלים, מה זה? מוכדצר, אתה חייב לבוא לראות. מה קרה? לא יודע, תאמין לי, הדתיים האלה אפילו לא נשרפים. אי אפשר להתעסק איתם, גם לא נשרפים, מה זה? מה הם עשוי ממה? בוא! מוכדנצר מגיע, מסתכל, שדרך! משך, עבד נגו, חנניה ומישאל ועזריה. אמר לו, כן, אדוני המלך. תצאו בבקשה. הם יוצאים החוצה. לפני שהם יוצאים, אומר נבוכדנצר, רגע, רגע. אתם אמרתם שלוש, אני רואה שם ארבע. ודמיה רביה, רביה זה פנים, תואר. די רביעה של הרביעי,
ודמיה רביה די רביה למלאך אלוקים. נבוכדנצר רואה מלאך, הוא ראה בפנים את גבריאל, הוא נבהל. למה הוא נבהל? יש לו סיבה טובה, הוא כמעט קיבל שפחה. איפה? שסנחריב, זוכרים הסנחריב שהגיע לירושלים? סיפרנו את זה בעריכות הרבה פעמים, לא נתכנס את זה עכשיו, הגיע לירושלים, רצה לכבוש את ירושלים, ורב שקה אמר לו, תברח מפה אם תשמע בקולי, והוא צחק עליו, בלילה בא מלאך השם, והיכה את כולם. מי זה היה? גבריאל, שהלך לבשל את הפירות. יש לו תפקיד לבשל את הפירות. פירות לא מתבשמים לבד, יש תפקיד למלאך לבשל אותם. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תראה, נשלח מלאך במיוחד של המטומטם הזה, אין לי. חבל בזבז עליו. בדרך שאתה הולך, אתה רואה שם 100 מיליון חיילים, תתה אותם. תעשה להם תיקון. יותר מתתה כביש של העירייה, קח. בא גבריאל, הגמרא אומרת שם כמה שיטות, הוא הרג אותם, שיטת אחת חוות אותם בקרקע, חבית חבית ולא בריך, שיטה שנייה, רוח נפח להם באפם. מה זה מלאך אחד כזה חד באף? לא נעי. שיטה אחת אומרת, נותן להם סתירה, שיטה רביעית אומרת, פתח להם את אוזניהם, נותן להם רשות לשמוע שירת מלאכי השרת, וכולם מתו, והיא בבוקר והנה כולם בגרים מתים. מי נשאר? אחד מהנשארים שהיו שש, מי זה? נבוכדנצר. הוא ראה את המלאך גבריאל בלילה. בבקשה, לא. לא, אני בחור טוב. הוא יצאר עם מח שמחה, יצאר פה. הוא נשאר, עכשיו הוא זוכר אותו, אומר, דמיה רביה די רביה לבר אלעין. זה אותו מלאך, אימאלה, צאו החוצה. הוא שואל את העבדים שלו, אתם רואים פה עוד אחד? הוא אומר, לא, לא, כולכם אהבלים פה, רק אני רואה. רגיש קובל, הוא רואה מלאכים, הם טומטם. טמבל. עכשיו הם שומעים שהמלך קורא להם, זה גזרת מלכות. צריך לשמוע בכל המלך, יצאו החוצה. בא, לקח להם את הזקן שלהם, גם הזקן לא נשרף. מריח את הזקן, ריח של גן עדן. אין ריח של שריפה. מריח את הבגדים, ריח של גן עדן. מריח, מה זה? רצה להשתחוות להם. מה אתה רוצה? נשאו חנניה, מישאל ועזריה, קל וחומר מצפרדעים. שמעתם? אז היה להם כוח למסור נפש, והם קפצו לאש לא על מנת להינצל, אלא לשרף, להיקלות באש. אבל אתם יודעים עוד משהו שהגמרא ממשיכה שם, וזה מזעזע. אומרת הגמרא, תדע לך, למסור נפש, אדם יכול. לעמוד בייסורים יום-יום, אדם ישבר. אומרת הגמרא, תקשיבו למילים הבאות מפחידות. אלמלא נגדו לחנניה, מישאל ועזריה, אבו פלחי לצנמה. אם היו מרביצים להם מכות יום-יום, מפרקים להם את העצמות, בסוף הם משתחווים. לעמוד בניסיון יום-יום, יותר קשה מאשר לקפוץ פעם אחת לאש. גמרא מפורשת. שמעתם? קשה יותר. לעמוד בניסיון יומיומי, יותר קשה מאשר פעם אחת ונגמר. באמת, תראות. אבל כל יום לעמוד בניסיון, קשה. אבו פלחי לצלמה. יש המשך לסיפור הזה, הרי שהיה שני נביאי שקר, אחיו בן כוליה, ועוד אחד, עוד אהבל אחד, שתי אהבלים, ליצנים, שהיו באים ואומרים, כך אמר השם, אמר השם, נביאי שקר. אז יום אחד הם באו לבת של נבוכדנצר, לא מלצוי מלהתעסק. זה, אחיו בן כוליה אומר לחבר שלו, כה אמר השם! מה אמר השם? הוא אמר שתיבעלי לחבר שלי. השני בא, כה אמר השם! השם אמר שתיבעלי להוא. הוא אומר, טוב, אני כל דבר שאני את אבא שלי. אם עלי הזכירו נבוכדנצר. הלכה לאבא שלה. כן, ביתי. לא יודע, הדתיים האלה אמרו שאני אהיה איתו, הוא אמר, אני אהיה איתו. מי אמר להם? השם אמר להם. בואו, בואו. בואו, יש לי פה קורס מסאג' אין דברים כאלה. בואו. כן. כן, אדוני המלך. מה אמרתם לבת שלי? מה שהשם אמר לנו. מה הוא אמר לכם? לי הוא אמר שהיא תיבעל, לא, לא, הוא אמר שתיבעל. לי, בקיצור, צריכה להיות עם שנינו. מה להם יפה? אבל אני שאלתי את חנניה מישאל ועזריה ואמר לי שאין דבר כזה. אבל מה אתה מקשה מנביא על נביא? להם לא אמר, לנו אמר. יודעים לענות, כמו בגץ. יש להם תשובה. יפה. אמר להם, תראו, אני אגיד לכם משהו. אם אתם אומרים שאתם נביאים כמוהם וחזקים כמוהם, תראו, אותם בדקתי, אתכם לא בדקתי. איך בדקת אותם? באש. אני אשים אתכם בתוך האש. אם תצאו, סימן שגם אתם נביאים ואני אתן לכם לעשות מה שאתם רוצים. אם לא תצאו, קבב. אלה, הלך עליהם, מה? אמרו לו, זה לא פייר. מה זה לא פייר? זה לא כוחות. מה זה, משחקי סחונה, לא כוחות, מה לא כוחות?
אמרו להם, היו שלושה, אנחנו שניים. כוח של שלוש יותר חזק. אמר, תבחרו את מי שאתם רוצים, יבוא אתכם. הם אמרו, ניקח אתנו איזה צדיק, הוא יציל אותנו. מה ביקשו? תביא לו את יהושע הכהן הגדול. מסכן, יהושע הכהן הגדול, מה עשיתי? בואו ברדת צריך בוא, מה? תבילה, מה תבילה? תבוא אל בעש ביחד עם אלה. אדוני המלך, מה עשיתי? שם, לא עשית כלום, אני רוצה, כנס בפנים. אמר להם, ממה שמכם? מה אני אשם? לקחו את שתיהם, יחד איתו, שמו אותו באש. וישוע הכהן הגדול היה לבוש בגדים צועים. מה זה בגדים צועים? הילדים שלו לא מתנהגים בסדר. על זה הוא נהנש להיכנס לאש. הכניסו את שלושתם, שתי אלה נהיו קבב במקום, וישוע הכהן הגדול נשאר שלם. יוצא החוצה, בוא לו נבוכדנצר, סלמתק. מה סלמתק? מה אתה הכניסתי לי בפינות כאלה? תגיד, השתגעת? בא, נבוכדנצר עכשיו בודק אותו גם. תגיד לי, גם שרפת אותי, גם נותן לו מבט של רצח. בוא נאמר עכשיו, רגע, איף, למה יש לך ריח של האש? חנן שבע, אז ראה, בדקת אותם להם ריח של האש, הם ריח של גן עדן. תשמעו איזה תשובה. אמר לו, תראה, אותם שמת שלוש צדיקים, אותי שמת עם שני רשעים. תגיד, דודה, שיצאתי שלם בכלל. אמר לו, תראה לך, שמת עץ רטוב, עץ רטוב בתוך האש, ביחד עם שתי עצים יבשים, מה יקרה? שמה זה שלוש עצים רטובים, מה שמת אותי עם אפ? תגיד, תודה שיצאתי שלם בכלל. לא לקחת אותי פה לבית לוינשטיין. תגיד, מה, אתה רציני? אבל על כל פנים, רבותיי, תראו מה זה. לעמוד בניסיונות, זה לא פשוט. דוד המלך אומר בתהילים לא עמוד, כי אחיה ואספר מעשיה. אני לא רוצה למות על קידוש השם, אני רוצה לחיות על קידוש השם. כי לחיות על קידוש השם זה הרבה יותר קשה מלחיות, מלמות על קידוש השם. תמיד תראו בגמרא שרבי שומע שמישהו קפץ לאש, או היה לו איזה משהו שמת על קידוש השם, בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. כולם שואלים, למה בחר רבי? תשמח! מה אתה בוכה? אומר אמר, בחר רבי הוא בחר על עולם הבא שקונים בשעה קטנה כזו. מה הוא הספיק כבר? מה, אתה משווה את זה למישהו שכל החיים עבד את השם? אחד שבא בשנייה? בחיים הוא לא ידמה לו. רבותיי, אנחנו חיים על קידוש השם. לחיות, לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה. זה לחיות על קידוש השם. אתה בא לשיעור, זה קידוש השם. אתה הולך לבית כנסת בשבת, זה קידוש השם. אתה הולך עם תלית עליך ברחוב, זה קידוש השם. אתה מתנהג כמו שצריך בתור, בתוך, אני יודע, בסופר, בבית מרקחת, בקופת חולים, בבית חולים, קידוש השם. לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, ונקדשתי בתוך בני ישראל. זה קידוש השם. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אתה לא צריך להתאבות למות. להתאבה לחיות. וכמה שיותר. וזה מה שהמדרש מספר, תקשיבו טוב. תראו מה אני אומר לכם, תראו איזה ראייה מפורשת יש לי. המדרש אומר, הרי היו 10 הרוגי מלכות, נכון? רבי עקיבא היה שם, רבן שמעון מגמליאל הנהרג, רבי חוצפית התורגמן, בישמעאל כהן גדול, 10 ענקים פחד אימים, שכל אחד מהם יכול לשרוף את כל העולם הזה. הם יכלו במילה אחת לשרוף את המלך הזה ואת כל הממלכה שלו, אבל הם שמעו שזה משמיים, אז הם לא התנגדו אותם. זה רצון השם, הם באו לחפר על חטא יוסף, כך אמרו להם, מכירת יוסף. רבותיי, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב מה הולך כאן. אני לא זוכר מי זה היה מהעשרה, אולי זה היה רבי ישמעאל, אני לא זוכר, הוא היה בן 110. בא אליו ההגמון, הרשע הזה, ואומר לו, שמע, אני רוצה להרוג אותך. אמר לו, אפשר מחר בבוקר, בשעה 10? אמר לו, למה, אתה צריך לסרט? מה, יש לך מחר בבוקר, ב-10? מה, קבעת הפגישה? אתה הולך למות. אמר לו, אני אגיד לך מה יש לי. יש לי מחר בבוקר מצוות הנחת תפילין, קריאת שמע, כמה מצוות עשה דאורייתא, חבל לי להפסיד אותה. זה מסתכל עליו, קבל עצבים. היהודים האלה לא עוצרים. תגיד לי! שם יוצא לו קצף מהעיניים, מהאוזניים. אתם עדיין מחזיקים בשטות הזו, באלוקים שלכם? שמעתם? עפר לפיו יימח שמו ויאבד זכרו. אומר לו, למה אתה אומר? שטות. אומר לו, הנה, אני הורג אתכם. איפה הוא שיבוא יציל אתכם? אמר לו, אל תדאג, הוא יתבע את דמנו מידך. אם אנחנו היינו רוצים, היינו מעלימים אותך ואת כל העם שלך במילה אחת.
שם אחד אנחנו מפרקים את כולכם. אבל זו גזירת שמיים. אבל תדע לך, אל תחזיק טובה לעצמך שאני הורג אתכם. אתה לא הורג אותנו. אמרו, תדע לך, אנחנו, הם, צריכים למות. ואם אתה לא תהרוג, יש לו הרבה שליחים. יש לו בעולם דובים, עריות, נמרים. יש לו מלא שיטות. יש לו קורונות, חיידקי, מלא שיטות. אז אתה אולי כמו דוב, או הרי, או נמר, או ברדלס, לא יודע מזה. הוא התעצבן! וזה בשיא השפקת, בשיא הנחת. אני שואל אתכם שאלה. אם אתה, רבי ישמעאל, כהן גדול, או מי שזה לא יהיה, הולך למות על קידוש השם, מה אתה צריך עוד קריאת שמע ועוד תפילין אחד? עוד יום אחד יקדש שם שמיים. בחיים חיותו. לא למות. לא אמות כי יחיה. אני רוצה לחיות על קידוש השם. אני רוצה לעבוד את השם, לא ליפול לאש ולמות. בעולם לא ברא בני אדם כדי שימותו. בחר רבי ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת, לקנות עולם בשעה אחת, זה עולם של שעה אחת. תארו לעצמכם רבותיי, מרן הרב עובדיה עליו השלום שבנה לעצמו גן עדן של 93 שנה, מלא תורה, מלא הרבצת תורה, מלא קידוש השם בלי סוף. תארו לעצמכם רבותיי, הרב בעדני עליו השלום, שנים של הרבצת תורה ויראת שמיים. הראו לי סרטון שבזמן הקורונה הרב בעדני עליו השלום הגיע לכולל. והוא ראה שהכולל ריק ואין ברברכים, רואים אותו בחוץ עומד ובוכה ומנגב את הדמעות, לא יכול להירגע, איך הכולל ריק? לא הצליק לבכות, אתם צריכים לראות את התמונה הזאת, תראו אותה. עומד ליד הכולל ומנגב, הוא לא יכול להירגע. אנשים שכאב להם הכאב של הבורא יתברך, כאב להם על תורה. כאב להם על ילדי ישראל שלא לומדים תורה. אנשים שיש להם לב של אבא כלפי כל העולם, יש להם לב, אלא אין להם לב, כבד לב פרו. אלה לא אכפת להם מהעם. אלה שונאי העם. נאורים. עושים הפגנות 80 אלף איש. אני אמרתי להם משהו. אני יכול לחתום לכם, בוודאות, שמתוך ה-80 אלף אלה שנמצאים בהפגנה, 78 מתוכם, 78 אלף, לא יודעים למה הם מפגינים. למה אתה מפגין? מה, בגז, בגז. מה בגז? לא יודע, בגז, דתיים. מה? דתיים, זה, אתה רוצה להשתלט. למה אתה באת להפגנה אם אתה לא יודע על מה מפגינים? אני עם כולם, אני חייב להיראות נאור. עושה אותך איש חשוב, נאור. אולי אתה יכול לנעור כמו החמור. גם אתה תצעק עוד מעט. אותו דבר. נאור! נוער אולי! אין לך שכל לחשוב בעצמך לשמוע את השטויות שלהם. יום שלישי חזרתי מהשיעור ביהוד. יש תוכנית של הרב בן עזרי, כל יום שלישי. בדרך שמעתי אותו. הוא מספר שיש ברדיו כל יום שישי איזה אחד, לא זוכר איך קוראים לו, לא מצווה לזכור את השם שלו, מצווה לשכוח אותו נראה לי, שבזה השם לא רוצה שאני לזכור. איזה רשע מרושע שכל שבוע נובח על החרדים. לא משנה מה יהיה, בחירות, לא בחירות. כל שבוע החרדים לא משלמים מיסים. החרדים, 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 החרדים. אוקיי. והנה רבותיי, הוא אומר שבוע שעבר, תשמעו מה הוא אמר. תשמעו מילים. הוא אמר, תדעו לכם, הבעיה שלנו זה רק, זה לא בית משפט העליון. לא, זה לא הבעיה. במו פיב, הוא אומר, הוא לא שם לב, הוא אומר, אני חושב שהוא היה, הוא לא יודע, הוא שתה משהו שהוא יעז להגיד את זה. הוא אמר, הבעיה שלנו זה, אם פוגעים בבית משפט העליון, זה חיסול החילוניות. שמעתם מילים? זה חיסול החילוניות. כי הרי מה הם עשו אז? הם ראו שלא הולך להם. כל הזמן ימין, ימין, ממשלות ימין, זוכרים כל השנים ימין, ימין. מה הם עשו? עשו מכתב. מה עשו? ראו שלא יוכלו לשלוט על העם דרך הממשלה. עשו מכתב בין לילה, ועשו את אהרון ברק, ועשו שם, מי שזוכר, ההפגנה של 500,000 חרדים בכותל המערבי, מי שזוכר את ההפגנה הזאת. אני לא אשכח אותה בחיים שלי. כולם היו בכותל, 500,000 חרדים, נגד בית המשפט העליון. ואז היה אחד אברום בורג, מי שזוכר אותו, בורג, בורג הזה, שחסר לו 4 ברגים במוח, הוא עומד עם כיפה, בגודל של פקק של פפסי, והוא היה נוסע בשבת לים, לבריכה, מעורבים, והוא יושב עם הכיפה שלו. אבל הזה, הוא דתי. דתי ראשי תיבות, דגן, תירוש ויצהר. מדרו בדורייתו מדרבנן. אני באתי להגן על בית המשפט העליון וגם אני דתי. דתי, שלא יהיו כמוך דתיים אפילו בזימבבואה. דתי. ועשו הפגנה, כי ידעו לאן זה יוביל, גדולי ישראל ידעו לאן זה יוביל. והם עשו בלילה אחד, אהרון ברק, מחטף, הכל שפיט, הכל פפיט, הכל פפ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 
ומאז רבותיי יש את הרודנים האלה מלמעלה, והם משגיחים בעין הפקיחה שהארץ הזאת היא ארץ של גוי. אתם יודעים כמה פסקי דין מטורפים היו שם? אתם יודעים שמדינת ישראל בשביל לסגור את המדינה, בשביל שלא ייכנסו פה מסתננים, עשו פה השקעה של מיליארדים של גדר, והשקיעו בכל מיני תאים, אני לא אשכח שקראתי את הכתבה הזאת, תאים בשביל לתפוס את אלה שמסתננים, לסגור אותם שם ולהחזיר אותם. בג"ץ פסק להפסיק את זה, רבותיי, כל זה נשאר עומד. אסור לעשות את זה, צריך להשאיר את זה פתוח, פה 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 פה. איזה יופי. לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה. רבותיי, החוכמה היא לחיות על קדושת השם, למרות כל אלה השונאים והמציקים והלוחמים, יום ולילה לא ישבוטו שיבתם וקימתם, אגיד אבית אני מנגינתם. אני ממשיך לעבוד את השם, גם אם יהיה פה בגץ וגוונץ, גבינה צהובה, מה שאתה רוצה שיהיה פה. זה לא מעניין. לפיד היה בממשלה, חשב שהוא מלך העולם, היה פה ליברמן, כל אחד הרגיש פה לבית. איפה הם? כמו שהם הלכו, ברק הלך הביתה, עוד מעט חיות ילך לעשות חייתות קצת, יתפור במחת בבית, כולם ילכו הביתה. יבוא המשיח, רבותיי, יעשה חשבון עם כולם. יעשה חשבון עם אלה שעבדו את השם בזמנים האפלים. אתם, הצדיקים שיושבים פה. היה קשה, צחקו עליך שאתה חרדי, היית מבוזה. איי, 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 אמרו אחיכם, שונאיכם, מנדיכם, שונאיכם, אוי, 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 אתה מנודה, אתה דוס. מה, אתה דתי? לא. מה, אני קוף? מה לא? מה לא? זה נפח כאילו למשהו, הלו. אנא עבדה דקות שבריחו. במצרים ביזו אותנו. שחקו לנו של היהודים, זרקו לנו את הילדים ליאור, זכניסו אותם בתוך בלוקים, זרקו אותם לתוך טיט. טיט, תינוק נולד, זרקו אותו לטיט. שברו את העצמות, הורידו ידיים ורגליים לאנשים, הורידו לאנשים אוזניים, הורידו לאנשים את הלשון. הדברים הכי עזויים שאתם חושבים, תחשבו שפרו כל יום היה רוחץ בדמם של 300 תינוקות כל יום. 150 תינוקות בבוקר, תחשבו, ראיתם פעם, להבדיל, כן, ראיתם פעם בפגיה? בתינוקיה בבית חולים, כמה תינוקות יש שם? 30, 40. תחשבו רבותיי, בר מינן, 3-4 כאלה, 150 תינוקות, הוא הולך שוחט את כולם, עושה אמבטיה של דם ויושב בפנים בבוקר ובלילה. תחשבו איך זה נראה, לוקחים לבן אדם את הילד ליד העיניים שלו, שוחטים אותו, אכזריות שלא תתואר, לא תתואר. איך אפשר להכיל את זה בכלל? איך אפשר להכיל את זה? עם ישראל דבוק באמונה בבורא יתברך. והנה רבותיי, יום אחד מתחילים מכות מצרים, דם צפרדע הקינים. עד היום יהודי מבוזה, ועכשיו היהודי מתעלה ומתרומם. המצרים מקבל מכה והיהודי נשאר עם מים. במכת דם היהודים נעשו עשירים. כי המצרי רוצה לשתות מים, יש לו דם. מי יכול לשתות דם? אמר ליהודי, תן לי לשתות. כך, יש לך מים, תן לי. נותן לו את המים, איך שהוא מגיע ליד שלו, זה הופך לדם. אבל הוא תפוס את זה עוד פעם, נהיה מים. בוא במהירות, אחי. הופ, דם. בוא נשתה, אומר המדרש, ביחד מאותו כוס. שותים מאותו כוס, זה יוצא לו דם, זה יוצא לו מים. בוא הנה, מה הוא הולך כאן? אומר ליהודי, תגיד, אז איך אני יכול לשתות מים? אמר לו, תראה, אצלנו מקובל, שאם אתה משלם, זה עובד. אמר לו, טוב, יאללה, בוא נראה. כמה אתה רוצה על כוס מים? אמר לו, 100 שקל. 100 שקל! אמר לו, תחנק מצידי, אני שתה גם, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה מים, תשלם? אבל אל תגזים, 50. נשמה, לא יכול, לי זה עולה יותר. מה, אתה גנוב? קח 100 שקל. נותן לו 100 שקל, הוא שותה. אפשר עוד כוס? השנייה זה 200, נשמה. לא יכול ככה, בשנייה אחת. אומר המדרש, היהודים נעשו עשירים עם מכת דם. היו מוכרים מים. מים לרחיצת רצפה, עין לזה, היה מחירון. שטיפת רצפה, 100. לשתייה, 200. לזה, 300. קראו להם את הצורה. איך זה יכול להיות שלך יש מים ולי יש דם? כי אתה גויים חרפש, כולך יהודי, משוגע. הקרן של עם ישראל עלתה, פתאום נהיו חשובים. צפרדע, איך לך יש צפרדע? לי יש צפרדע ולך לא, רבותיי, דלת מול דלת. יהודי גר פה, צפרדע פה, הם עולים במדרגות, טק, טק. וואה, נכנסים. היהודי משאיר את הדלת פתוחה, צפרדע מסתכלת. אתם חרדים?
אין ביקור בית. אתם מבינים על מה אני מדבר? טוב! יעני, רואים את הקדוש ברוך הוא, הנה, הנה, הגעת שלי, זה לא בדיחות. הנה, צפרדי יודעת. צפרדי יודעת מי הוא יהודי. ופה במדינה לא יודעים מי הוא יהודי, אתם מבינים מה הבלם? צפרדי יודעת מי הוא יהודי. קינים! אתם יודעים איזה קינים? המדרש אומר, כל קינה הייתה ענקית, כאלה קינים. זה לא קינה. הקרציות זה הנכדים שלהם. זה נותן ביס, הוא לוקח את הדם עם קש. אתה רואה, הוא מתנפח, הוא מבסוט. כל הגוף קינים. יהודי הולך רגיל, והמצרי... למה לך, אין? אני יהודי. הרוב, רבותיי, מסתובבים ברחוב דובים, עריות, נמרים, מה שאתה מדמיין בראש שלך, אחים טורפים, כולם. לא היה בעל חיים אחד בעולם שהסכים לוותר על אכילת כזית ממצרים. כולם באו לאכול, ברוך אתה, שר כדי שאנו מצדם צבנו לאכול ממצרים. אוכלים! יהודי עובר ברחוב, עובר לידו אריה. כבוד הרב, תן ברכה, אחיו. הרב אריה, הרב זאב, הרב דוב, כולם באים לבקש ברכה. אתם יודעים מה זה? איך הוא רואה מצרי? שנייה הרב, מצוות עשה דאורייתא. פאק! פרקים אותה! זה מטורף, רבותיי, אם היינו לראות את זה בעיניים, זה... נרים אותך למעלה, אתה מרגיש פתאום, בואי נה, אני שווה משהו, אני יהודי! לא אמות כי יחיה. רבותיי, תדעו לכם, לעתיד לבוא, שיבוא המשיח, וזה אוטוטו. פתאום יבוא האדון אל ביתו. פתאום יבוא האדון אל ביתו, רבותיי, בין רגע, פום! אין כלום, פום! פתאום יבוא האדון אל ביתו. אז הוא יבדוק. ושבתם וריתם בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. מי היה איתי? ברגעים הקשים שלי, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה למלך שהגלו אותו מארצו. הגלו אותו מארצו, זה מה שעשו בארץ, מגלים את הקדוש ברוך הוא כביכול מהעולם. אין אלוקים! אמר נבל בליבו אין אלוהים. המלך גלה, היה אחד שהיה עם המלך. עזר לו, השקע אותו, הכיל לו, המלך אני איתך על הרגע שאני מחזיר אותך למלכות. כל אלה שהיו עם המלך, רבותיי, כשהמלך חוזר למלכות, הוא עושה להם סגולה, אמר, אתם איתי. אומר המדרש דע לך, לעתיד לבוא, שיבוא הקדוש ברוך הוא, יגיד כל אלה שהיו איתי בזמנים קשים. היו בגץ, היו נגדך, ירקו עליך ברחוב, דוס מסריח, שפוך מים על כל ירי שמיים, דרוס כל דוס ואשמד כל חרד, שפוך סיד על כל חסיד. כל המילים הכי יפות שבעולם, דוסים מסריחים, אוכלי חינם, עלוקות, ניקח אתכם מריצה לביסבלה, נתלה אתכם עם הרצועות של התפילין, היה נרך זהבי העצבני, שאינשאללה יתנו לו איזה כדור להרגיע אותו. כל הזמן עצבני, נראה לי אוכל לחבר חיים מהחרבת הזה. גבי גזית, שאמר צריך לזרוק אותנו לים ולשים אותנו בגטאות. השם תבוא את גג לילד המפגר, גבי גזית. עוד מדרום. כמה שאתם רוצים מטורפים, יש בלי סוף. הלו, ביזו אותך, הלכת ברחוב, אני אומר, אני סיפרתי לכם, אני פעם הייתי... אני הייתי ביהוד, אבא שלהם. רבותיי, אני ביהוד בתור ילד בן 24. נותן שיעורים, חזק אנשים, יושב עם זוגות לשלומי בית, אזכרות, הלוויות, מה שאתם רוצים. אני הכותל של יהוד. יום אחד אני הולך ביהוד ליד הכולל שלמדתי. יש שם כיכר, ויש שם תיכון. תיכון מקיף יהוד. ברחוב ויצמן. מי שמכיר. יוצא משם רכב, אז, מי שזוכר, בתקופה ההיא, היה פג'ו 205. זה היה מי שיש לו כזה רכב, זה חבל על הזמן, זה מהגברים. 205 טורבו, וואו. גג נפתח, סנרוף. עובר כזה רכב לידי, עושה את הכיכר בסיבוב, כולם מוצאים את הראש מהאוטו וירוקים עליי. פו! דוס מסריח. אתם חושבים שנכעסתי על הילדים האלה? ממש לא. אתם יודעים למה? הם לא אשמים. לימדו אותם ככה. הוא מכיר אותי. הם מכירים אותי, הם יודעים מי אני. פעם אחת הם ישבו בשיעור שלי, הם יהיו חברים שלי, הם יאהבו אותי. זה מה שהם כל אלה שמצאים ביהוד, שגדלו, על הבר... שגדלו אצלי. הם מעריכים, כי הם לא ידעו לפני זה מה זה. הם לא הכירו, גם הם לא יודעים, הם מכירים אותי מהטלוויזיה. לפי מה שטלוויזיה אומרת, הם צודקים 100%, הם יורקים עליי. אתם יודעים איזה ביזיון זה? אני יכול לקחת יום אחד הילד הזה, חס ושלום, בר מינן, אם אבא שלו נפטר, חס ושלום. אני אבוא לנחם אותו, אני אבוא לדבר, אני אדבר על ליבו, אני אחזק אותו, אני אחבק אותו.
אני עוזר לו בחגים משפחות, יכול להיות שנעזור למשפחה שלו. יכול להיות במחד אני חתן את אחותו, אותו בעצמו. הוא יודע משהו מהחיים שלו. מה לימדו אותו עליי? סנא אותו. דרוס כל דוס, אלה עושה המדינה. מה הם עושים? מה הם עושים? מה הם מועילים? הם רק מזיקים. מגדלים פה דור של טמבלים, הם אומרים עלינו. אין להם עבודה, אין להם השכלה, אין... אח שלי. ההשכלה שיש לנו, תעשה סלטות בתוך הקבר שלך, לא יהיה לך. איזה השכלה יש לך? אני אשב איתך על דף גמרא, אני אראה לך, אני אשים לך פרופר, אני אראה לך שאתה לא יודע לקרוא. בוא תקרא לך לקרוא כתב רשי. תן להם אלה, השופטים האלה מבגץ, אבא שלו מת. אם הוא בכלל אכפת לו מלהגיד קדיש. מחרבת ילד בן ארבע יודע קדיש. תענה אמן יש מרבה. אמן. פאפה? איזה פאפה? הוא לא יודע כלום מה יש לו דרוב. תגיד לי, אתה יהודי? לא יודע מה זה שמע ישראל? אהרון ברק, בושה וכלימה. אתם מדברים על ליבה? מה הוא ליבו של עם ישראל, אני שואל. שאל כל גוי, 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 גוי. לך לגוי, מה ליבו של עם ישראל? וואלה, תורה. עיון, זלמי, תורה. שאל אמריקאי, שאל מי שאתה רוצה, מרוקאי, אמריקאי, אינדיאני, שאל אותו. התורה זה הבסיס של עם ישראל. שאל סינים, בכלל. הערכה שלהם גדולה לעם ישראל בגלל התורה. מי שאתה רוצה? ליבה? זה הליבה שלנו? תגידו את האמת. ליאיר לפיד יש ליבה? קודם כל אין לו לב לפני שאין לו ליבה. לב אין לו בטוח, כבד לב פרו. ליבה יש לו? מה הוא למד בחיים שלו בן אדם הזה חוץ משאף ביטוב במחנה? איך אמר מישהו? בשביל מה צריך בגרות? תראה, יכול להיות אפילו ראש ממשלה בלי בגרות. תסתכל, אח שלי, ראש ממשלה בלי בגרות. ואין לו לא רק ש... זה במובן הרבה יותר גבוה. אין לו בגרות, הוא לא יתבגר בכלל. הוא נשאר ילד. זה בן אדם שלא רואה את העם. אתם שומעים מה הוא אמר? תקשיבו טוב. עם הממשלה, זה המילים שלו אתמול. תשמעו כמה הם ממרידים, הם מדברים על חוק. זה צחוק, זה לא אמיתי. אתמול הוא אמר ככה. אם הממשלה לא תקיים את דברי בית המשפט, אם לא הוציא את דרי, סימן שהיא עוברת על החוק, ואסור לשמוע על החוק, נצא לרחובות ונעשה מה שבא לנו. שמעתם? מרד. מה שהם רוצים זה הכל חוק. זה עולם מטורף. רבותיי, מי שלא רואה את הדברים האלה, זה לא עוור, זה אחד עיוור, וגם את העיניים הוציאו לו, וגם מאחורי העיניים הוציאו לו. זה מטורף. תסתכלו מה קורה כאן, מה הולך? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. לאמת של התורה יש בסיס. הבסיס הוא איתן, זה לא פעם משנים חוקים. איך אמרו לי אנשים, הרב, תשנו כבר, אתם הרבנים, תשנו את התורה שתהיה נוחה לעם, תנגישו אותה לעם. אתה תגיד, מה אתה חושב שזה פלאפל? תעשה בלי חומוס. תעשו פלאפל בלי תחינה. תגיד לי, מה נראה לך, תורה זה פלאפל? מה זה פיצה? תורה ניתנה למשה בסיני. תדע לך, אם בן אדם ישנה בתורה עוד אחת, או אפילו קוץ של יוד אחת, בן אדם בעצם מקבל ביטה, ואף החוצה שיהיה לו זקן הכי ארוך בעולם, והוא ידע גם את כל הקבלה. לא יודע מי הוא יהיה, הוא אף החוצה. הגמרא אומרת על שלמה המלך, ששלמה המלך, בא, המדרש אומר, בא האות י' לפני הקדוש ברוך הוא, אמרה לי, תמחוק אותי מהתורה שלך. מה? ספר התורה שלי יהיה פסול. אמרה לו, תראה, תראה, שלמה המלך, מה כתוב? לא ירבה לו נשים, הוא הוציא את האות י' ריבה לו נשים. שמעו את המילים של המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא לאות י' ימחק שלמה ועוד אלף כמוהו, ולא תמחק אפילו קוצו של יוד מספר התורה. אתם שמעתם? זאת אומרת, מי שיודע מי זה שלמה המלך, יש כאלה חושבים שלמה מהפלאפל. הלו, שלמה המלך. וישב שלמה על כיסא השם. אין אדם בעולם שהגיע לחוכמתו של שלמה המלך. אין דברים כאלה. חוכמה של שלמה זה למעלה מכל היגיון ושכל. הוא ילד קטן והשם מדבר איתו. הוא זוכה לכוח שלא נתפס. ואותו שלמה המלך, רבותיי, התורה אומרת, חז"ל אומרים עליו, תשמעו בגמרא במסכת סנהדרין. ויהי לעת זקנת שלמה, נשיו היטו את לבבו מעם השם אלוקיו. הנשים שלו, היו נשות שעובדות עבודה זרה, היטו את לבבו. חז"ל אומרים לא היטו את לבבו, אלא שהיו מקטירות קטורת בביתו והוא לא מחה בהם. אז זה נחשב כאילו הוא. אומרים חז"ל, נוח לא לשלמה המלך. זאת אומרת, היה שווה לשלמה המלך. להיות גורף בבין כל ימיו. אל תהיה מלך, לא ידעו שאתה מלך, תהיה גורף בבין. אתה מה זה גורף בבין? זה אינסטלטור, אבל לא של ימינו, של פעם. שאם יש ביוף והוא סתום, אתה נכנס בפנים, מביא צלילה עם שנורקל, מוציא את הסתימה של כל החמין של אחרי שבת, ועולה למעלה.
מנדה? נוח לו לשלמה, שיהיה גורף בבין כל ימיו, ואל יכתב עליו מקרא זה, ואי לעת זקנה שלמה נשאי וטוי את לבבו מהם השם אלוקם. אתם מבינים על מה אני מדבר? יושר! בתורה אין זיגזגים. את התורה לא מנגישים לעם, העם ייגש להר סיני ולא הר סיני בא לעם. יש הלכה שהרבה לא יודעים אותו. ספר תורה יוצא מהאחל, אתה לא מביא אותו לקהל שינשק אותו. הקהל צריך לבוא לספר תורה. יש כאלה בתי כנסת, בעוונות הרבים, שהם לא יודעים את ההלכה הזאת. אז אם שאנשים שם הוא בא אליו ונותן לו את הספר, תנשק. תגיד לי, אתה רציני? ספר תורה אתה מביא אליו? בושה, תבוא אתה לספר. יש כאלה הולכים לעזרת נשים, הוק, הוק. תגיד לי, מה זה? פלאפל? מה זה הקשתיות האלה? אסור לעשות את זה. זה הלכה מפורשת. תורה לא מביאים לעם. תורה נמצאת, מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. לא רוצה? לך. לא, אם תעשה לי ככה, אז אל תעשה טובות. יתכבד ושב במקומך. לך מפה. תעשו רפורמה. אין רפורמות בתורה, נשמה. התורה זה בלדום, לא זז. מה נקבע בסיני? מה נקבע בסיני? כל הלכה למשה מסיני, הכל זה אחד, לא זז. לא הלכה אחת מלכות בורר, ולא הלכה אחת מלכות מלבן בשבת. לא הלכה אחת מנחת תפילין. כלום! זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אתם יודעים, אני אגיד לכם את האמת? אני קצת מקנה בשמאלנים. אתם יודעים במה? בדביקות שלהם, במטרה. גם מטיפש אפשר ללמוד, גם מבעלי חיים אפשר ללמוד, וגם מטיפשים. דוד המלך אומר, מכל מלמדי השכלתי. הלוואי שאנחנו היינו נלחמים על התורה שלנו כמו שנלחמים על התורה שלהם, על התורה העקומה שלהם. אני אומר לכם, הלוואי. אנחנו לא יודעים להילחם. אנחנו רדומים. כל אחד במקומו הוא. אין לנו את הפייטר הזה שיש להם, את הפייט, את המלחמה הזאת. אנחנו מפטרים. טוב, נו, טוב, נו, טוב, למה? אתם יודעים, אני אספר לכם משהו, בזה אני מסיים. רבותיי, היה פעם איזה מישהו, בחירות. אתם יודעים, בחירות יש אנשים באים דופקים דלתות, נוסעים לשכנע אותך להצביע. יום אחד, רבותיי, בן אדם חצוף, לא רואה בעיניים, לא רואה בעיניים. תראו מה זה, פעיל מרץ, שעוד המפלגה הזאת הייתה קיימת לפני 800 שנה, אתם זוכרים, פעם היה מרץ? פעם היה כזה, מרץ. מרץ. היה פעם כזה, היה. אם אתם זוכרים, זה היה לפני הרבה זמן. ברוך השם, היום אין. בעזרת השם לא יהיה יותר. ואני מקווה שהיא תיקח אחרי את כל החברות שלה החוצה גם כן. אבל פעם היה פעיל מרץ, רבותיי, תשמעו, הוא הולך לשכונה חרדית. הוא דופק דלת של חרדי. אומר, אני יכול לשכנע אותך להצביע מרץ? אז הוא אומר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת. אנחנו עושים, היה מפלגת העבודה גם, אנחנו עושים את כל העבודה במרץ להצביע שס. אז הוא אומר לו, תקשיב, אני יכול לשכנע אותך? אפשר לדבר איתך? אומר לו, תגיד לי, אתה לא רואה שאני בן אדם חרדי, אתה מדבר על זה? הוא אומר לו, גם אני הייתי פעם חרדי. הוא אומר, מה? איך? איך? הוא אומר לו, כן, אני כבר לא חרדי, תראה איך אני, איפה אני נמצא? הוא אומר לו, אני אגיד לך משהו אחד. אני אגיד לך משהו אחד. תקשיבו מילים של בן אדם שיודע שהוא משקר. הוא אומר, תראה, אני יודע שהתורה היא אמת, אבל אני לא שם. הוא אומר, אם אתם החרדים, הייתם עובדים את הקדוש ברוך הוא ומקיימים מצוות. הייתם עובדים את האמת, כמו שאנחנו עובדים את השקר, הייתם חזקים מאוד. שמעתם מילים? אם הייתם עובדים את האמת שלכם, כמו שאנחנו עובדים את השקר, כמו שאנחנו מתאמצים בשביל השקר, בשביל מרץ, בשביל זה, וואלה, הייתם טיל. אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אתם יושנים בעמידה. הוא הלך. מילים מפחידות ואמיתיות. כמה נלחמים על שקר. אתם לא מבינים כמה. איזה מלחמות, איזה צעקה, ותהיה צעקה, צעקה גדולה בכל ארץ מצרים. אחים יקרים שלי, אהובים, תדעו לכם דבר אחד, הקדוש ברוך הוא עושה אותנו סגולה לעתיד לבוא. יבוא המשיח, ילחבק כל אחד ואחד. אגיד לך, המשיח, אתה היית נציג של הקדוש ברוך הוא, אתה הלכת אחריו הימים הקשים שאנשים נלחמו בו ובתורתו. הקדוש ברוך הוא לא צריך עוזרים, הוא יכול בשנייה אחת, הוא יכול בשנייה אחת הרי לפרק את פרעה ונתן 10 מכות רק בשבילנו. בשבילנו, בשביל לחנך אותנו ולחזק את רוחנו. בעולם יכול לחסל את כל הבלגן הזה בשנייה. אבל הוא רוצה לראות אותנו, מתמודדים. אנחנו בניסיונות עכשיו, תקופה של ניסיון. בואו נראה, קור ההיתוך, קור הברזל. בואו נראה מי שורד. בואו נראה מי נלחם עד הסוף. עד טיפת דמו האחרונה. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. זכה אותנו באמת. לא אמות כי יחיה ואספר מעשיה. שנזכה לחיות על קדושת שמו יתברך.
לקיים את המצוות שלו, ולא להתבייש מאף אדם במעשה המצוות, לחזק עוד יהודי ועוד יהודייה, להשיב אותם לקור מחצבתם, לזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אני רצון שהשיעור שאמרנו היום גם יהיה לרפואת אוריאל משה בן אסנת, השם ייתן לרפואה שלמה, רפואת המשפט הגוף, תוך שער כל חול ישראל, להקים אותו במיטת חוליו לחיים טובים ארוכים לשלום, לכן יהיה רצון לומר אמן.